חלק כ"א, א' פרשת כי תישא. במשכן היו שלושה חלקים. בשני החלקים החצר והקודש עבדו הכהנים. החלק השלישי היה קודש הקודשים, שאליו נכנס הכהן הגדול רק ביום הכיפורים. בחצר היו הרבה הפרעות. הלוויים תקעו בחצוצרות, הקולות נשמעו מהבהמות שהיהודים הביאו להקריב קורבנות. הרבה יותר שקט בקודש היה. רק הכהנים יכלו להיכנס פנימה. מנורת הזהב והאירה, וריח נהדר התפשט מהחלה. בכל בוקר באותו זמן באו הכהנים אל המשכן, והדבר הראשון שהיו צריכים לרחוץ את הידיים והרגליים. בחצר, בין כל עבודה שסיימו, לקראת העבודה הבאה שהתחילו לרחוץ את ידיים ורגליים הם חזרו, כדי שלא ימותו. אבל כאשר בקודש עבדו, לרחוץ שוב לא הוצריכו. מה הרע בכך עבורי? הרי בכל יהודי יש משכן רוחני. לא רק בפנים הכהנים עבדו, אלא את רוב העבודה בחצר הם עשו. אנו עובדים את השם, לא רק עם הלב בפנים, אלא לעשות את חלקנו בחוץ. זהו רצון אלוקים. כאשר עם כוונה מתפללים, ובלימוד תורה מתרכזים מהיצר רע, לא דואגים, כי בקדושה מוקפים. בעבודה פנימית, עם אהבה ועירה אמיתית, צריך רק פעם אחת לרחוץ את הידיים והרגליים, כדי להיות מוכנים לעבוד את אבינו שבשמיים. אבל בחוץ, ששם הרע מתגבר, דווקא שם אפשר לשנות את העולם למקום טוב יותר, אבל הדרך להצליח היא כאשר רוחצים לפני כל דבר שעושים. כאשר אנחנו רוחצים את עצמנו מההפרעות שבאים אלינו, אזי נהיה טהורים תמיד כדי להביא את משיח בן דוד.